צריכים לדעת, רבותיי, הרבה לא יודעים את זה. יש מצווה וחיוב על כל אחד שמגיע לאורח הביתה, ללוות אותו דלת אמות, 2 מטר מחוץ לדלת. וזה שומר עליו בדרך. זה שומר עליו בדרך שלא יקרה לו אסון. הרב קניבסקי היה מזהיר על זה רבות. רבות רבות היה מזהיר על זה. ידוע סיפור אצל הגאון מווילנה. היה איזה עשיר אחד שהיה לו בית שהיה נותן לכולם לאכול, לשתות, הכל על חשבונו. ממש איזה לב. והבית, והכל נשרף לו. באו שאלו את הגאון מווילנה, למה זה קרה? מה אני אגיד לכם? הוא היה נותן לאנשים לאכול ולשתות, אבל הוא לא היה מלווה אותה. אכילה, הייתה אשל, אכילה, שתייה, לוויה. והייתה אשל בבאר שבע, אכילה, שתייה ולוויה, מלווה אותם. הוא מה עשה? אכילה, שתייה, לוויה לא עשה. מה זה ראשי תיבות אכילה, שתייה? אש. מה אתם רוצים שיהיה? ככה אמר גאון מווילנה. זאת אומרת לדעת, אכלת אותו, השקטת אותו, תלווה אותו 400. אתם יודעים למה? זה גורם לו לשמירה בדרך. ככה כתוב בחז"ל. אם היית מלווה אותו, היה לו שמירה אחרת. וזה נותן לאורח הרגשה טובה, שאתה מחשיב אותו. הוא יוצא החוצה, סוגר את הדלת, בטח נמאס לו ממני. אתה מראה לו שהפרידה שלך קשה, שלא קשה מעליך, אתה מלווה אותו. איזה הרגשה הוא יוצא, הרגשה נפלאה.